מה קורה חברים? איזה כיף שחזרתם לעוד פרק בערוץ, והפעם זה השאלות שלכם שכל הזמן אתם שואלים, וכל הזמן גם שואלים אותנו שמדברים איתנו אנשים מהארץ, מה קורה אצלכם בקורונה? אז זה מה שאנחנו הולכים לספר לכם היום. בעצם, מה קורה בארצות הברית בתקופת הקורונה? זה הרבה שאלות מעניינות. זה מאוד מתחלק לאיזה אזור ואיזה מדינה ואיזה עיר בתוך המדינה. כל אחד זה משהו אחר לגמרי. אנחנו יודעים להגיד מה קורה אצלנו, כי לא יצאנו מפלורידה ולא יצאנו לטייל מסביב לארצות הברית. אנחנו יודעים גם קצת על לוס אנג'לס. כן, קצת. וממה שאנחנו ניזונים פה מהמידע, אנחנו לא יושבים ורואים יותר מדי חדשות מקומיות, אבל כן אנחנו מתעדכנים בדרך כלל מהאינטרנט, וכן יש פה מערכת מאוד, כן יש פה מערכת מאוד חכמה שהממשלה כאן בנתה. בעצם התחלנו את הקורונה בסביבות חודש פברואר, מרץ, אפשר להגיד, כאן בארצות הברית. מרץ זה כאילו כבר התחיל רשמית, נקרא לזה. כן, המספרים פה התחילו לעלות. כל האזרחים פה נכנסו להיסטריה, אני יכול להגיד על הישראלים שהם קצת יותר נכנסו להיסטריה בזכות החדשות של הארץ. ויש הרבה חדשות של הארץ. אפשר לראות את זה פה, אז זה בעיה, זה כאילו מכניס אותך לפאניקה על מה שקורה שם ואתה חווה את זה פה. הייתה פה תקופה שסגרו את הנושא של חנויות, הם חשבו לעשות סגר לחנויות שאין להם, הם לא, איך זה נקרא? חיוניות. אה, כן. הם חשבו לסגור את החנויות שבלתי חיוניות. ניסו את זה לתקופה קצרה וסגרו את כל החנויות וסגרו, כאילו מלבד לסופרים ודברים כאלה כמו סופר פארם. שבעיה, הום דיפו, כל מיני דברים שהם יותר לטובת החיים, מה שצריך. השאירו פתוח, כל השאר סגור. וכמובן שנתנו כספים, דבר ראשון, הם נתנו קודם כל כסף לכל אזרח, ולכל בן אדם פשוט קיבל צ'ק הביתה. שוב, חשוב להיות אזרח, חשוב להיות חוקי, אז ברגע שאתה חוקי אתה גם מקבל הטבות. אז בגלל שהם סגרו את כל החנויות שהן כביכול לא חיוניות, הממשלה אמרה, אוקיי, הרבה אנשים לא עובדים, הולכת להיות לנו כאן אבטלה מטורפת, אנחנו כבר נזרים כסף אל השוק, אז כל מי שהוא אזרח כן קיבל כסף, כמובן שזה השתנה אם יש ילדים, אין ילדים, זה די דומה לעניין שבארץ, רק שפה באמת הם הביאו סכום באמת יפה, שגם אנשים שהם לא עובדים יכולים להתקלקל איתו. יש אנשים שזה היה אפילו יותר מהמשכורת שלהם הרגילה, אז הם פשוט המשיכו את האבטלה שלהם. כן, בעצם את דמי האבטלה שהם היו צריכים לחתום. כביכול בלשכה, הייתה להם איזושהי דרישה של תנסה למצוא כמה מקומות עבודה, תחתים כמה מעסיקים שלא קיבלו אותך, ואז אתה מקבל כסף. עכשיו, אם בן אדם היה עובד במקדונלדס לצורך העניין, והיה מרוויח $500 בשבוע, הוא חותם והוא מתחיל לקבל $750 ו-$800 בשבוע, שזה כמעט פי שתיים ממה שהוא הרוויח קודם. אז מה אכפת לו לצאת לעבוד? למה הוא צריך לצאת לעבוד? אז כן, ככה זה התחיל בעצם, התחיל עם קצת סגר, מיד אחרי, אני מאמין, שבועיים, ראו שזה לא יותר מדי אפקטיבי חוץ מלפגוע בכלכלה, והחליטו לפתוח את הכל. ואמרו שהכל יהיה פתוח. חוץ מאשר בתי קולנוע, ועוד איזה כמה מקומות קטנים, שגם הם מצאו את הפתרון איך לעשות את זה, ופשוט כאילו אחרי 3 שבועות לא הרגשת בכלל שיש איזושהי סיבה. היה להם תקופה קצרה שכן הם אמרו אחרי השעה 10, מי שלא צריך להיות בחוץ, שלא יהיה בחוץ. עכשיו זה לא שעמדה פה ניידת והסתובבה ומה אתה עושה פה? כנס למחבוא שלך. אתה צריך לה... כלום, לא עוצרים אותך, לא מדברים איתך יותר מדי. אבל גם אין לך סיבה לצאת. באמצע שבוע אחרי השעה 10 לצאת החוצה, להתחיל לטייל, שהכל סגור, זה לא שיש לך עכשיו ללכת לאיזה בר או ללכת לכלום, הכל סגור, חופים סגורים, קיפלו את הכל בחופים, זה היה השבועיים, קיפלו את הכל בחופים, אין, אי אפשר ללכת, אי אפשר לרוץ על החוף, אי אפשר לעשות שום דבר, לא שאני רץ, אבל
אנשים שכן רצים, זה היה בלתי אפשרי מבחינתם. למשל, כשאני הלכתי לחוף, אז היה משטרות, ולא באמת יחלתי לעשות שם ספורט, למרות שמאוד מאוד רציתי, אבל לא נורא. וגם מה שהם עשו פה, הרי אצלנו אין שבא, כן? אתה לא מקבל הודעות שנחשפת לחולי קורונה ודברים כאלה, אבל כשהודיעו שיש סגר משעה 10, כל מי שיש לו אייפון, אז זה מובנה בטלפון שלו, הייתה התראה בשעה 10, אם אתה רואים שאתה בתנועה, כאילו עם האייפון הזה יש אתה בתנועה, אז הייתה התראה, משהו מלחיץ כאילו, יש סגר, יש קורנטין, נא להישאר בבתים. אז זה לא שעכשיו מישהו יבוא אליך ויודע איפה אתה, אבל כאילו הם עדיין עושים איזשהו, נקרא לזה התראה כזאת, שתדע שיש קורנטין ושלא תהיה מבולבל ויצא החוצה. אז אני זוכרת שזה קרה לנו שרצינו לראות,